בעניין המשבר הגדול של הקורונה שנוגע לכולנו. השאלה הגדולה היא, האם החורבן שנפל עלינו מוצדק? האם המגפה הזו באמת כל כך מסוכנת? התשובה הפשוטה שלי ושל מלומדים רבים בארץ ובעולם היא, כידוע, לא. לא מוצדק. הנגיף הזה אומנם קשה ומסוכן, אבל בפועל הוא פוגע במעט מאוד אנשים בפרופורציה לגודל האוכלוסייה. מעט מאוד אנשים. ויש בעיות רפואיות קשות לא פחות, ומגפות שהיו קשות לא פחות. אנחנו באמת ננסה לקיים שיחה מכובדת על כל מה שקורה, ובכל מקרה, לפני שנתחיל, אנא, אנא, שימו את הפחד ואת הפאניקה בצד. מי שמפחד, מי ששטפו לו את המוח, לא מסוגל לראות את העובדות. לא מסוגל לראות את הדברים המשעממים שקוראים להם מספרים. זה מה שקובע את החיים שלנו. שימו את הפחד בצד. יש פה משבר ללא תקדים בתולדות האנושות, לפחות בעת החדשה, ואני מקווה שבשיחה בינינו נגיע להבנה משותפת של מה שקורה באמת. האמת היא נר לרגלינו. אז מי המאזין הראשון שעל הקו? שלום פרופסור לס, מדבר יעקב, ורציתי לדבר איתך בנימוס, ורציתי לתת לך את הכבוד, אבל רציתי שתקשיב לי מה שיש לי להגיד, ואחר כך תתייחס לזה. בבקשה, דבר. אני מאשים אותך, אני אישית מאשים אותך, ולא בגסות אני מאשים אותך, יש לי מישהו, בן אדם קרוב מאוד אליי, שיקשיב לתיאוריה שלך, שזה פשוט מאוד רק שפעת, והזלזול, וכל פעם בחברה שהיינו נמצאים ובמשפחה, הוא היה נותן לי את הנימוקים שלך, תשמע את פרופסור לס, אני מסכים איתו, הבן אדם חלה מאוד, חלה מאוד, אמנם הוא יצא מזה, אבל לא, הוא לא היה מקשיב לך, הוא לא היה מזלזל במחלה כמו שהוא זלזל, כי היה לו את הקושפנקה ממך ומאנשים שחשובים כמוך. אני לא מבין דבר אחד, הרי יש מחקרים, ואני יכול לקרוא לך מחקרים מאוניברסיטה בארצות הברית בקולומביה שהגיעו מכל מיני אוניברסיטות, יש לי פה כתבות ענקיות שהוכיחו שהמגפה הזאת היא מגפה קשה מאוד, והיא לא רק שפעת כמו שקראת לה. אני לא חושב שאתה לוקח על עצמך אחריות גדולה מאוד כשאתה אומר שזה רק שפעת. הבנתי, יעקב, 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 הבנתי. ואתה תרשה לי... אנשים מקשיבים לך, תרשה לי, יעקב, אנא, תרשה לי לענות לך. כן. ואני אענה לך בדבר שלא יהיה לך קל לשמוע. מדינה, ואני הייתי חבר כנסת ומנכ״ל, ואני יודע מה זה מדינה. מדינה לא מנהלים על חוויות אישיות. מדינה מנהלים על נתונים שקשורים לכלל האוכלוסייה. תן לי להמשיך, יעקב, הקשבתי לך אבל שאלת. שאלה קטנה, האם כל הפרופסורים שחושבים הפוך ממך ובאוניברסיטות, הם לא יודעים, הם שטופי מוח, הם לא מבינים, רק אתה מבין, ואנשים שחושבים כמוך, הם שוטפים לנו את המוח, כל הפרופסורים האחרים, ואני יכול לתת לך רשימה של פרופסורים. יעקב, רבים מהם היו גם תלמידים שלי. כל הכבוד. שים לב, יעקב, שים לב, תקשיב. יש חוויה אישית שלך, ואני מבין אותה, אם חלילה אני הייתי נפגע, אדם זה עולם ומלואו. אני מדבר על נתונים ומספרים, ואני מבקש את ההקשבה שלך.
כל ילד בכיתה א' יודע שאם באמת יש מגפה, התמותה צריכה לעלות. צריכים למות יותר אנשים. היה לב... סגר היה. רגע, שים לב לנתון הבא, מיד אני אדבר על הסגר אם יהיה זמן. התמותה בישראל בסיבוב הראשון ירדה קצת. ירדה ב-115 בני אדם. פחות נפטרו, לא עלינו, בהשוואה לאשתקד. זה לא מגפה. ואז אתה תבוא ותגיד, זה בגלל הסגר, זה בזכות הסגר. אבל אנחנו כבר חודשיים בלי סגר. אין מה, תמותה. דו פרופסור, אני אין רוצה תמותה. רק להגיד לך, אתה צריך לעשות עם עצמך חשבון, אתה גורם נזק לאנשים שהם מקשיבים וחושבים כמוך. אתה גושם יעקב, יעקב, תשים לב. אני בכל שיחה אומר לכל עם ישראל להקשיב ולבצע את כל הוראות משרד הבריאות. אני עושה את זה כדוגמה אישית. נשיא המדינה לא נתן דוגמה אישית. ראש הממשלה לא נתן דוגמה אישית. אדלשטיין, שר הבריאות שהיה יושב ראש הכנסת, מה הוא עשה? הוא אמר, אני לא מקיים גזר דין של בית המשפט. אני נותן דוגמה אישית. אני לא מהווה שום סכנה. אותך שטפו לך את המוח, תעבור למצב שאתה חושב. המאזין הבא, בבקשה.